שלום וברכה וערב טוב. כידוע, שמחת חיים מהווה מרכיב בסיסי מאוד ביהדות. שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. כלומר, כאשר האדם מרגיש במהלך ימי חייו סוג של יגיעה, של עייפות, של עצבות פנימית, של דכדוך, קל וחומר דיכאון, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא אותי קראת יעקב, אתה לא בדיוק מחובר אליי, כי יגעת בי ישראל. אתה מרגיש סוג של עייפות, סוג של דכדוך, חוסר שמחת חיים. מצד שני, כל אדם במהלך ימי חייו חווה חוויות שונות, קשה מאוד להיות בשמחה באופן קבוע. יש זמנים של אכזבות, של כאבים, של עצבויות. ישנם מצבים אפילו הרבה יותר קשים מכך, שלאחר שהאדם חווה כמה וכמה חוויות מכאיבות שמתפרסות על פני זמן מסוים, אכזבות, תסכולים, השפלות, עלול להגיע למצב של דיכאון. כידוע, בנפש האדם יש כמה דרגות. יש עצבות, שזה כמעט כל אדם או כל אדם חווה מדי פעם, אבל יש מצבים חמורים יותר של דיכאון, שמוגדר דיכאון קל, יש דיכאון עמוק, מה שנקרא דיכאון קליני. מצבים שונים שהאדם עובר במשך ימי חייו. דיכאון, לצערנו, הבעיה הזו הולכת וגוברת ופושטת יותר ויותר בעולם המערבי, גם כאן בישראל. ומן הראוי להתבונן בכמה עצות, כלים שהתורה מעניקה לנו כיצד להתמודד עם מצבים שונים בחיים, החל מהרובד היותר פשוט, מה שמוגדר עצבות, ועד הרמות הרבה יותר קשות, הרבה יותר עמוקות, מה שמוגדר בשם דיכאון. נתבונן תחילה בשלושה מקומות בתנ"ך, במקומות שניתן לקבל מהם הדרכה איך לצאת מעצבות, איך להיות שמחים. נפתח קודם כל בפרשת ויגש, כאשר אחי יוסף פוגשים אותו, המעמד מאוד מרגש, ולפתע מגלה להם שהוא יוסף. עד עכשיו הם היו בטוחים שהמשנה למלך הוא עוין, הוא שונא אותם, מדובר באדם שהוא בכלל לא ממשפחת יעקב, היו בטוחים שהוא מצרי שמנסה להתנכל, לקח להם את האח, מתעלל בהם במילים, למה גנבתם את הגביע, והם יודעים שהם לא גנבו. עד שבסופו של דבר הוא מתגלה ואומר להם, אני יוסף אחיכם אשר מחרתם אותי מצרימה. נקרא את הפסוקים. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, והיקרא הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו בהתוודה יוסף אל אחיו. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. ברור שאחת מסיבות הבהלה, לא רק ההתרגשות שהתרגשו לפגוש את האח, אלא כשקלטו שבעצם הוא המשנה למלך, הרי הוא יכול כעת לחסל את כולם. אני יוסף אשר מחרתם אותי מצרימה. כלומר, אני זוכר מה שעשיתם לי. נבהלו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי ויגשו, ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מחרתם אותי מצרימה, ואתה אל תעצבו. באותה שעה הם נכנסו לעצבות עמוקה. מה עשינו? טעינו? עכשיו מה הוא יעשה לנו? ואל יחר בעיניכם, אל תכעסו על עצמכם, כי מחרתם אותי הנה. אבל איך לא? הרי מכרנו אותך לעבד, התעללנו בך. איך לא תתנקם בנו כעת? ממשיך יוסף ואומר, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ ועוד 5 שנים אשר אין חריש וקציר. וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שארית בארץ ולחיות לכם לפלטה גדולה. הוא אומר, תדעו שיצא מזה רק טוב. אתם לא צריכים להיות עצובים, כי יצא מזה רק טוב, והוא מדגיש, מי ששם לב עד כאן, כבר פעמיים הוא מדגיש, זה לא אתם, זה מלמעלה. הוא רואה שהם עדיין לא רגועים, חוזר פעם שלישית. ואתה, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים, וישימני לאב לפרעו ולדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים, ואז הוא אומר, תקראו לאבא שיבוא לכאן. כלומר, יסוד ראשון שלומדים, כאשר האדם מרגיש סוג של עצבות, למה הוא עצוב? כי הוא מאוכזב. הוא ציפה שיהיה כך ויצא משהו אחר. ההתבוננות הראשונית ברגע של עצבות צריכה להיות,
אין ספק שממה שנראה כעת רע, עתיד לצאת טוב. למה אין ספק? אולי במקרה של יוסף כך זה היה, אבל לא תמיד. אבל דיברנו על כך כאן בעבר, שנקודת המוצא צריכה תמיד להיות, אם אני עושה את ההשתדלות המוטלת עליי כמיטב יכולתי, ואני רואה שמלמעלה מסובבים את הדברים נגד רצוני, זאת אומרת שהוא יודע טוב יותר ממני מה באמת טוב בשבילי. ואם אני הייתי אמור להיכנס למסלול שעלול להזיק לי, מה עושה האבא שבשמיים? מוריד לי מחסום, אל תיכנס לכאן. אז אני כועס, למה ירד לי מחסום? כי אני לא יודע מה יהיה בעוד כמה צעדים. אבל הוא שיודע גם את העתיד, כשרואה שאני נכנס למקום לא טוב, הוא עוצר אותי. כי הרי בורא העולם אוהב כל אחד מאיתנו. זו בעצם נקודת המוצא, שכל יהודי צריך לומר לעצמו, כל אדם צריך לומר לעצמו. המשנה בפרקי אבות אומרת, חביב אדם שנברא בצלם, מי שברא אותי ודאי חפץ בטובתי. אז למה הוא לא מסדר לי את כל מה שאני רוצה? כי הוא יודע טוב יותר ממני מה באמת טוב בשבילי. ובאמת כאשר יוסף נמכר למצרים, בוודאי לא הבין למה זה קורה לי. למה אלוקים עושה לי את זה? מה עשיתי רע? אחר כך היה בבית פוטיפר, ניסיון של אשת פוטיפר, עומד בניסיון, מושלח לכלא. איך הוא היה צריך להרגיש בכלא באותה שעה? מה אני עושה כאן בכלל? הרי אלוקים היה צריך לעזור לי, אני עמדתי בניסיון לא פשוט. אבל לאחר זמן הוא קלט שבעצם כל התהליך הזה היה תהליך שרומם אותו, שבנה אותו, שגיבש אותו, שהעלה אותו לגדולה. וזו בעצם נקודת יסוד לא רק לאדם שסובל מעצבות, אלא אפילו אדם שסובל מסוג של דיכאון, שזה עצב עמוק שמלווה אותו לאורך זמן, עד כדי שהוא חש שהוא לא מסוגל לחייך. דיכאון זה סוג של התכנסות פנימית. הוא כבר לא נהנה משום דבר. אין מוטיבציה לעשות שום דבר. תחושה שבשביל מה אני חי כאן, אני מיותר בעולם. הדיכאון זה סוג, לא איזה עצבות זמנית, שאני יודע שעוד כמה שעות אני אתושש או מחר, אלא זה מלווה את האדם עד כדי, איך כתוב בפסוק, תשב אנוש עד דקה, אומרים חז"ל, עד דכדוכה של נפש. המילה דיכאון, פירוש המילה און בעברית זה כוח. דיכאון זה הדיכא כוח, כלומר מדכא את הכוח, שהמוטיבציה של האדם נגמרת. דבר שדחים אותו, הוא נעשה קטוש, הופך להיות מפורק, חלקים, זה בעצם דיכאון, שאדם מרגיש שאני מפורק לחלוטין, אין לי כוחות לשום דבר. אבל אפילו בזמנים כאלה ניתן להשתמש בתקופת הדיכאון כאל מנוף לעליית מדרגה למקום יותר גבוה. זה נראה מוזר, אם אומרים לאדם מדוכא אתה יכול להשתמש במצבך למנוף, הוא לא מבין על מה מדברים בכלל. הרי אין לי חשק לעשות שום דבר, איזה מנוף. אבל לאמיתו של דבר כתוב כי האדם עץ השדה. הרבה ניתן ללמוד מעולם הצומח לעצמנו. כך נאמר בתורה, כי האדם עץ השדה. בעולם הצומח, כשמסתכלים על העץ בחורף, הוא נראה מת. כל עליו נשרו. הוא נראה שלא יצא ממנו שום דבר. מי שלא מבין קצת בבוטניקה, אפילו לא במינימום, הוא מבין, אפשר לכרות את העץ, לא יצא ממנו שום דבר. אבל לאמיתו של דבר, כשמגיע הזמן של האור, הרי בחורף הימים יותר קצרים, הלילות יותר ארוכים. כשיש יותר חושך, העץ משיל את עליו, מתכנס לתוך עצמו. אין חום ואין אור. זו בעצם הבעיה של החורף, לכן העץ נגמר. אבל כשמגיע הזמן שהעץ מתחיל לקבל לפתע אור וחום, מזג האוויר משתנה, פתאום רואים אותו פורח ומסגשג חזרה, חוזר ומתחדש. נניח יער, שורפים את כל היער. קורה, יש דלקות שפורצות. התחושה קשה, לא חבל על היער שעלה בלהבות, ודאי לא עושים דבר כזה. אבל המציאות מראה שלאחר זמן, לפתע, הצמיחה שם הופכת להיות צמיחה חדשה, לעתים אפילו יותר טובה מאשר לפני כן. עץ שקרטו אותו מלמעלה, הוא לא יכול להוציא יותר ענפים מלמעלה כמו לפני, אבל הגזע לפתע מוציא ענף חדש ומלבלב מכיוון שלא חשבנו עליו. כך האדם צריך לדעת על עצמו כשהוא חווה חוויה של שבירה, של אובדן, של הפסד גדול, צריך לדעת, דווקא מהשבירה הזו, אני יכול לפתע לצמוח מזווית שלפני כן לא חשבתי עליה. העסק הזה קרס לחלוטין, אני מנסה כבר כמה שנים, ובסוף האדם מגיע לפשיטת רגל ומרגיש שהכל, התחושה מאוד קשה. צריך לומר לעצמו, כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה להצמיח ישועה מזווית אחרת, שאולי תהיה הרבה יותר טובה מאשר לפני. זה בעצם מה שיוסף אומר לאחיו, כמה שעכשיו המצב נראה לא טוב,
אבל תראו מה יצא מזה בסוף. הפכתי להיות משנה למלך, נתתי לו את העצה איך להתגבר על שנות הרעב, ולפתע אתם רואים, למחיה שלחני אלוקים. רק עכשיו אני רואה את זה, אז לא הבנתי למה. הגדולה של האדם דווקא בזמנים של הקושי להבין שמתוך הדכדוך הזה, מתוך העצבות שאני נמצא כעת, יכול לצאת מזה דברים הרבה יותר טובים. היום יש משפט שאנשים נוהגים לומר אותו, והוא נשמע מאוד מעודד, מאוד מחזק, אבל הוא לא נכון על פי היהדות. לעתים אומרים אחד לשני, למה אתה מסתכל על חצי הכוס הריקה? תסתכל על חצי הכוס המלאה. או אנשים אומרים על עצמם, אני אופטימי. לא מסתכל על חצי הכוס הריקה, רק על חצי הכוס המלאה, וזה נשמע מאוד טוב. על פי היהדות זה לא נכון. אין חצי כוס ריקה וחצי כוס מלאה. כל הכוס מלאה. חצי אנחנו רואים, חצי אנחנו לא רואים. אבל כל הכוס מלאה. כי כשהקדוש ברוך הוא מטיב לאדם, הוא מטיב לו בשלמות. רק אנחנו לא רואים את הסרט עד סופו. אנחנו רואים קטע ממנו. אז בקטע הזה הוא נראה לא טוב. אבל כשנראה את התמונה הכללית, אין ספק שלאחר שאנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, כמיטב יכולתנו, בענייני פרנסה, אז משתדלים בפרנסה, רוצים להתחתן, מחפשים. כל תחום שאנחנו רוצים, עושים את ההשתדלות. אם דברים נתקעים, אין ספק שזה לטובה. אדם שמפנים את הדברים, זה מתחיל בדברים הקטנים, אי אפשר בדבר גדול לפתע להיות מלאך, אבל בדברים הקטנים, בכלי שנשבר, ב-50 שקל שעבדו, להתחנך, שוודאי שיצא מזה רק טוב, כך שמגיעים אחר כך לניסיון גדול, יש את הכוח להתמודד. זהו לימוד אחד שמופיע כאן בתורה בפרשת ויגש. נעבור כעת להיבט נוסף בספר נחמיה. שם כתוב שלאחר תקופת מרדכי ואסתר, כורש השני, שהיה הבן שנולד לאחשוורוש ואסתר, נתן הוראה לבנות את בית המקדש. ובאמת עלו הרבה עולים לארץ ישראל כדי לבנות את בית המקדש, בראשם היו עזרא ונחמיה. והנה בראש השנה עומדים עזרא ונחמיה והלוויים ומקריאים להם מתוך התורה מה מותר ומה אסור. עם ישראל אז היה בשפל רוחני מאוד נמוך. בגלות ירדו למקום מאוד נמוך, כשעלו לארץ שוב ניסו להחיות את חיי התורה, להכניס שוב את הערכים של התורה. הייתה גם התבוללות קשה באותה תקופה. עזרא ונחמיה מדריכים אותה מה כתוב בתורה, זה היה ביום ראש השנה, יום שהקדוש ברוך הוא דן את כל באי עולם. העם שומע את הדברים ופורץ בבכי. נהיה צער גדול בעם ישראל, נכנסו לעצבות. ויקראו בספר בתורת האלוהים מפורש ושום שכל ויבינו במקרא. ויומר נחמיה, הוא התרשתה ועזרא הכהן הסופר והלוויים המבינים את העם לכל העם. היום קדוש הוא לאדוני אלוהיכם, אל תתאבלו ואל תבכו, כי בוכים כל העם כשומעם את דברי התורה. עם ישראל שמע את הדברים, ראו כמה אנחנו לא בסדר בכל כך הרבה, אז פרצו בבכי, היה שם צער גדול, נכנסו לעצבות, אנחנו לא בסדר. אז הם מרגיעים אותם, זה יום קדוש, אל תתאבלו ואל תבכו. ויאמר להם, לכו איכלו משמנים ושתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו. כלומר לאדם שאין לו, שהוא חסר כל. כי קדוש היום לאדוננו ואל תעצבו, כי חדוות אדוני היא מעוזכם. והלוויים מחשים לכל העם למור הסו, כי היום קדוש ואל תעצבו, וילכו כל העם לאכול ולשתות ולשלח מנות, ולעשות שמחה גדולה, כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. היו עצובים, אמרו להם ואל תעצבו, אל תהיו עצובים. אבל איך? כי חדוות השם היא מעוזכם. והעם הבין את זה, כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. מכאן גם יש מוסר השכל גדול. היום פסיכולוגים ופסיכיאטרים מנסים להבין מהו העומק שמסתתר מאחורי העצבות והדיכאון. למה אנשים מגיעים למצבים כאלה? אחת הסיבות שגורמות לאדם להיכנס לעצבות ולדיכאון, לעתים מדובר, אני מדבר כעת אפילו על המצבים היותר קשים של דיכאון, רמה של דיכאון עמוק, לעתים מדובר בסוג של האנשה עצמית תת-הכרתית, שהאדם מרגיש צורך בנפש להעניש את עצמו על טעויות שהוא עשה בעבר. לפעמים הוא מרגיש לא טוב עם עצמו שהתנהגתי בצורה מסוימת, שיכול להיות שמבחינתי הייתה בסדר גמור, אבל זו הייתה טעות, הייתי צריך להיות אולי יותר תקיף, אולי הייתי צריך להתנהל אחרת.
והעצבות הזאת גורמת לאדם להינעל בתוך עצמו, להיכנס לתוך עצמו, עד כדי שהוא מעניש את עצמו על ידי הדיכאון. זו תגובה, הרי נפש האדם כל כך עמוקה וכל כך מורכבת, זה משמש כסוג של האנשה עצמית. לפעמים זה בא מזווית אחרת. אדם שדווקא נתן המון לאחרים במשך תקופה, נתן ונתן ונתן, ומצפה שמישהו ייתן לו מילה טובה, שיהיה איזה גמול, שמישהו יכיר בכל השפע שהוא עשה. בורי חלפו שנים ואף אחד לא מתייחס. לעתים הוא עלול להגיע למשבר עד כדי דיכאון, ואז, שוב גם כאן מבחינה תת-הכרתית, הנפש מרגישה שאולי עכשיו יתחילו להתייחס אליי. אולי עכשיו אני אקבל את התשומת לב שכל כך הייתי זקוק כאוויר לנשימה, ובמצב רגיל אף אחד לא יתייחס. אז כעת כשאני שבור, ודאי שכולם יתייחסו. נפש האדם שוב מאוד מורכבת, כך שמכמה וכמה היבטים. אבל מה קורה באמת במצב שבו האדם מגיע לעצבות ואפילו לדיכאון, בגלל שהוא מרגיש על עצמו, בעבר עשיתי טעויות. התנהלתי בצורה מוטעת, אם זה בעסקים או בהתנהגות במשפחה או בכל עניין אחר, הוא כאוב על עצמו על טעויות שהוא עשה בעבר. כאן בפסוקים האלה, נחמיה ועזרא הסופר מלמדים את עם ישראל, את היסוד, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. כלומר, הוא אומר לעם ישראל, למה אתם מרגישים לא טוב? אתם בוכים ועצובים כי עשיתם טעויות? מאיפה אתם יודעים שטעיתם? כי בתורה כתוב אחרת? אבל אותו בורא עולם שלימד אותנו איך להתנהג, והוא מכתיב לנו מה נכון ומה לא נכון, הוא גם אומר לנו שאפשר לתקן. ואם הוא אומר שאפשר לתקן, אתה תגיד לו שזה לא נכון? העניין הזה חשוב, כי לעתים ישנה צלקת בלב שאנשים מרגישים, אחרי שעשיתי טעות כזו, אחרי שנכשלתי בדבר כזה, איך אפשר לתקן? כי ההיגיון האנושי אומר לו, אני נפלתי בעניין כל כך גרוע, אז יש לי כאן איזה סוג של צלקת, איזה סוג של קטם בנשמה, שאני לא יכול יותר להיטהר מזה. והאמת היא שזה לא נכון. כי אותו בורא עולם שלימד אותנו איך לחיות, מה נכון לעשות ומה לא, הוא אומר לנו שאפשר לתקן. איך מתקנים? כשהאדם מתחרט בדעתו על העבירה שעשה בעבר, מקבל על העתיד שיותר הוא לא ייקשל בעניין הזה, מתוודה בפיו, צריך גם את הקטע של הדיבור, השניים הראשונים זה מחשבה. כי במחשבה ממד הזמן לא קיים, אין עבר הווה עתיד. אז כשאדם במחשבה מתחרט על מה שהוא עשה, הוא חוזר לאותה שעה, אומרים המקובלים, עקירת המחשבה כעקירת המעשה. כשהוא עוקר את הרצון שאז נכשלתי, כאילו עקרתי את המעשה עצמו, במילים אחרות, נכנסנו לארכיון של הסרטים של העבר, ומחקנו את כל הקטעים השליליים שאנחנו מתחרטים עליהם. זה מה שנאמר בפסוק, כך כותב הרמב״ם, שכשאדם מגיע לעולם האמת, הרי מראים לו כל מה שהוא עשה במהלך החיים. זה כתוב בחז"ל, היום יש עדויות על כך, מאנשים שחזרו לחיים ממוות קליני. אומר הרמב״ם, כשאדם מתחרט על העבר, מקבל על העתיד שלא לעשות, מתוודה בפיו ובאמת מפסיק עם אותה עבירה, גם אם הוא היה מוגדר רשע, עשה דברים שהתורה מגדירה אותו בשם רשע. אבל כשאחרי 120 עוזב את העולם הזה, בא לעולם הבא כל אחד לפי גילו, כשמגיע לשם, אפילו לא מזכירים לו את הטעות שהוא עשה. לא אומרים לו, היית לא בסדר, אבל ויתרנו לך. אלא אפילו לא מזכירים לו. למה? כי העבירה הזו נמחקה לחלוטין. זה אפילו אם הוא התחרט מתוך פחד מאלוקים. אם הוא התחרט מתוך אהבה, זה נקרא תשובה מאהבה, זדונות נהפכות לזכויות. לא רק שהעבירה נמחקת, אלא הקדוש ברוך הוא עוד מוסיף לו יתרה בחשבון. לא רק מוחק לו את המינוס, אלא עוד זדונות נהפכות לזכויות, מחשיב לו את הזמנים של החטאים, כאילו שהוא קיים בהם מצוות גדולות. המקובלים מסבירים מה פשר העניין הגדול הזה, שכשזה בא מתוך אהבת השם, אז לא רק שהעבירה נמחקת, אלא עוד מתגדל כלפי מעלה. זה מה שבעצם עזרא ונחמיה מנחמים את עם ישראל, שלא יהיו שבורים בראש השנה. כי חדוות השם היא מעוזכם. תשמחו בקדוש ברוך הוא שנתן לכם את האפשרות לתקן, והעם באמת מבין בדברים. אבל עדיין צריך להתייחס למצב של עצבות שבו האדם חווה סוג של אובדן. לעתים מדובר באובדן של קרוב משפחה. לעתים מדובר באובדן של כסף. השבוע הייתי בהרצאה בפתח תקווה. הייתה שם אם שאיבדה את בנה זמן קצר לפני החתונה בתאונת דרכים. זה כאב שבלתי נתפס לדבר עם אמא בשעה כזו קשה מאוד. נקודת המוצא שצריכה להיות בשעות כאלה להתנחם שוב חדוות השם היא מעוזכם, החוזק, המעוז, הכוח צריך להיות דווקא מתוך
מה שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו, שאלה שני עניינים מרכזיים. האחד, שאותו בן שנפטר, הוא עדיין קיים רק בלי הגוף, כמו שהתורה אומרת, וישוב העפר אל הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה, כלומר, אנחנו לא רואים אותו כאן, אבל הוא קיים. דבר שני, שהפרידה הזו היא זמנית. מה פירוש זמנית? הרי יש לנו הבטחה בתנ"ך, בכמה מקומות, גם בדניאל, גם ביחזקאל, בדניאל כתוב, ורבים מישני אדמת עפר יקיצו. ביחזקאל כתוב, אני השם בפותחי את קברותיכם, והעליתי אתכם מקברותיכם עמי. יש לנו הבטחות בתנ"ך שהמתים יקומו לתחייה, שהגוף ייבנה בחזרה, והנשמה תחזור אל הגוף. כלומר, כל הפרידה הזו היא בעצם זמנית, כשנפרדים מקרוב משפחה, זה אומר שעד שהוא יקום לתחייה, עד כדי כך שבדניאל, הנפטר לא נקרא בשם מת, אלא הוא נקרא בשם ישן באדמת אפר. שם כתוב, ורבים מישני אדמת אפר יקיצו. למה הוא קורא להם ישני אדמת אפר? כשאימא רואה את בנה ישן במיטה, היא מדברת איתו והוא לא עונה. היא לא נלחצת. כי יודעת, הוא ישן, מה אפשר לעשות? עוד כמה שעות יהיה בוקר, נדבר. כך אומר הקדוש ברוך הוא, גם אדם שנפטר, אתה מדבר איתו, הוא לא עונה. אבל תדע שהוא ישן באדמת אפר. כל אדם שנפטר זה סוג של שינה באדמת אפר, עד ששוב קם לתחייה והנשמה חוזרת אל הגוף. אז הפרידה הזו היא בעצם זמנית. אבל יש לנו כאן בעוד מקום בספר שמואל, גם סוג של לימוד, איך להתייחס למצבים כאובים שהאדם חווה. דוד המלך מלמד אותנו כאן יסוד גדול. לאחר המעשה של דוד, עם בת שבע, אשת אוריה החיתי, בא נתן הנביא ומוכיח אותו, איך עשית דבר כזה? אף על פי שחזל אומרים, כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. אבל איך? הנביא מוכיח אותו, אומר לו, אתה לקחת אישה שיש לה בעל, ושלחת אותו לקרב כדי שיהרג שם. הרי הוא נתן הוראה לשר הצבא, תשלח את בעלה של בת שבע לחזית הקדמית, בדרך כלל מי שהיה בשורה הראשונה נהרג יותר מהר, תשלח אותו לשם והוא נהרג. אז מה זה אומר דוד חטא, אינו אלא טועה? אומרת הגמרא, בזמן דוד המלך, כל היוצא למלחמת בית דוד נותן גט לאשתו. במלחמת יום הכיפורים היו הרבה עגונות, נשים שבעליהם נעלמו בקרב, והיא לא יכולה להינשא. אישה נשואה יכולה להתחתן שוב, או על ידי שהתגרשה, או על ידי שהתאלמנה. אבל אם הבעל נעלם בקרב, אולי הוא שבוי במצרים, אולי הוא בסוריה, אז באמת היה צוות של רבנים, שישבו ברשות הרב עובדיה יוסף לדון כל מקרה לגופו כדי לקבל את מגוון ההוכחות, לראות שההוכחות תקפות על פי ההלכה שהבעל נחשב כהרוג ולא כנעדר. וכך באמת בסופו של דבר מצאו שכולן מותרות, אז התירו אותן. אבל בזמנם, בשדה הקרב, נופלים חללים משני הצדדים, אלה בורחים ואלה בורחים, לא תמיד היו יכולים לדעת מי מת ומי נפל שבוי, גם לא היה חדשות ולא ולא טלפונים, ייתכן שהוא שבוי שם עובד כעבד ואשתו תישאר עגונה כל חייה. אז כל מי שיוצא למלחמת בית דוד היה נותן גט לאשתו, הייתה מגורשת. אם היה חוזר מהקרב, היה מקדש אותה בחזרה. שוב מתחתנים. כלומר, בת שבע לא הייתה אשת איש, הייתה גרושה. בעלה אוריה החיתי היה מורד במלכות, חזל מוכיחים שהיה מורד במלכות. היה חייב מיטה. אז למה בא נתן הנביא ואומר לדוד, זה לא בסדר מה שעשית? כי לפי גדולתך, כאדם צדיק, כאדם שמחובר לאלוקים, בעל רוח הקודש, אפילו מעשה שנראה לא טוב, לא היית צריך לעשות. אחרי שאתה יודע שאדם הזה מורד במלכות, צריך להרג, אבל לא כך עושים, לא כך לוקחים, לפי דרגתך. ואז כשהוא בא ומוכיח אותו על כך, אומר לו, אתה לא בסדר, ויאמר דוד אל נתן, חטאתי להשם. אני באמת מצטער, טעיתי, מיד מודה. וילך נתן אל ביתו, ויגוף השם את הילד אשר ילדה אשת אוריה לדוד, ויאנש. אחר כך נולד שלמה המלך, אבל עדיין זה היה הבן הראשון, היה חולה אנוש, ויבקש דוד, מכאן זה מגיע לקטע שרצינו לדבר עליו, ויבקש דוד את האלוהים בעד הנער, ויצום דוד צום, ובא ולן ושכב ארצה. דוד כאוב על המצב של בנו התינוק, צם, מתפלל לאלוקים שיסלח לו, שיציל את הילד, הוא לא רוצה לישון במיטה, ישן על הרצפה. ויקומו זקני ביתו עליו להקימו מן הארץ. המלך ישן על הרצפה, זה לא מכובד, מנסים להקים אותו. ולא אהבה, ולא ברא איתם לחם, גם לא רצה לשבת לאכול איתם ארוחת צהריים.
ויהי ביום השביעי, לאחר שבעת ימי מחלה, וימות הילד, ויראו עבדי דוד להגיד לו כי מת הילד, פחדו להגיד לו את זה. למה? כי אמרו, הנה בהיות הילד חי, דיברנו אליו ולא שמע בקולנו. ואיך נאמר אליו, מת הילד ועשה רעה? הרי הוא כל כך קשור לילד הזה, תראה מה שהוא עושה, שבעה ימים, הוא צם, ישן על הרצפה, לא רוצה לדבר עם אף אחד. אם רק נבשר לו שהבן מת, שלא יזיק לעצמו, מי יודע מה יקרה? וירא דוד כי עבדיו מתלחשים, ויבן דוד כי מת הילד. ויאמר דוד אל עבדיו, המת הילד? ויאמרו מת. ויקום דוד מהארץ, וירחץ, ויסך, סך את עצמו בשמן, כמנהג הימים ההם, ויחלף סמלותיו, ויבוא בית השם וישתחו, ויבוא אל ביתו וישאל, כלומר ביקש, וישימו לו לחם ויוכל. ישב לאכול ארוחת צהריים, ויאמרו עבדיו אליו, מה הדבר הזה אשר עשית? בעבור הילד חי, צמת וטבק, וכאשר מת הילד, קמת ותאכל לחם. נראה מוזר, היינו בטוחים שאתה כעת תשתולל. חז"ל אומרים שזה היה בתוך 30, הרי לאחר 30, ילד שנפטר לאחר 30, צריכים להתאבל עליו 7 ימים. אם עברו 30 יום מהלידה, וילד נפטר חס ושלום, אז מתאבלים עליו כמו על אדם גדול, אבל בתוך 30 הוא עדיין נחשב נפל, שלא יושבים עליו 7. אבל הם שאלו אותו לא מהצד ההלכתי, מצד ההלכתי הם מבינים למה הוא התרחץ, אבל לא הבינו, אמרו שלפני כן, כשהוא היה חולה היית כל כך עצוב ומדוכא, עכשיו שהוא נפטר, מה ההיגיון? וכאן באה התשובה של דוד שיש בה מוסר השכל גדול. ויומר, בעוד הילד חי, צמתי ואבכה, כי אמרתי מי יודע, וחנני אדוני וחי הילד. ואתה מת, למה זה אני צם? ארוכה להשיבו עוד, אני הולך אליו, והוא לא ישוב אליי. כלומר, אומר להם דוד המלך, צריכים להיות הגיוניים, צריכים להיות ריאליים. כל זמן שהילד היה חולה והיה סיכוי להציל אותו, אז צמתי, בכיתי, התפללתי, שכבתי על הרצפה, ביקשתי מאלוקים שיציל אותו. אבל לאחר שהוא כבר נפטר, מה אני יכול לעשות? וכי אני יכול להחזיר אותו? מה התועלת בעצבות שאני אכנס כעת לעצבות? לכן קמתי, התרחצתי, סחתי, ישבתי לאכול, כי מה יצא מזה? מלמד אותנו כאן דוד המלך יסוד גדול. כל זמן שהאדם יכול לשנות מצב כאוב, צריך שיעשה הכל כדי לשנות. השקענו כסף בעסק מסוים, יש איזה נוכל שם שלקח ועשה איזה עקיצה וברח, נעשה הכל כדי להחזיר את הכסף. אבל אם בשורה התחתונה הגענו למסקנה שזהו, הכסף הלך, במקום לשקוע בתוך עצמנו, להיכנס לעצבות, להיכנס לדיכאון, אדרבה, להיכנס כעת לרעננות. נגמרה התקופה הקשה של המתח והלחץ שניסיתי להחזיר לעצמי את מה שרציתי, כעת אבוד לחלוטין, בוא ניכנס למסלול חיים של שמחה, של רוגע, של שלווה. כי מה בידינו לעשות יותר מזה? את שלנו עושים. דוד המלך אומר את המשפט הזה במה שנוגע לאובדן של ילד. קל וחומר בדברים אחרים שהחינוך העצמי שלנו צריך להיות, כל זמן שבידי לעשות, אני צריך לעשות, צריך לעשות את ההשתדלות. אשר ברא אלוקים, לעשות. הוא ברא את המבנה הבסיסי של הבריאה ורוצה שהאדם יעשה. אבל אם עשיתי את שלי ואני רואה שזהו, אין סיכוי, הכל נגמר, במקום לשקוע בתוך עצמי, אדרבה, צריך לפרוח מזווית חדשה, לחפש את הענף הזה שילך ויצמח דווקא לאחר הקריטה של הגזע מלמעלה, לצמוח לצדדים ולצאת לדרך חדשה. יש עוד כמה עצות שנוגעות לשמחת חיים של אדם. ראשית, אם נסכם את מה שראינו עד עכשיו, יש כאן גם התבוננות ריאלית, להיות מציאותי, וגם שימוש באמונה שהאדם גם ככה מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל לקחת את האמונה ולהפיק ממנה את מלוא העוצמה, את מלוא הכוח כדי להתמודד. צריך לזכור שדיכאון, אפילו עצבות רגילה, אבל בפרט דיכאון, זה עניין שהוא למטה מהשכל. כי כשמדברים עם אדם שהוא נמצא בשעה כזו, מהצד ההגיוני, מההיבט השכלי, מנסים לשכנע אותו, להסביר לו, קשה מאוד בשעה כזו לקבל, כי כל הסוג הזה של העצבות והדיכאון זה דבר שמוריד את האדם למטה מהשכל, למטה מההיגיון. אדם שמרגיש קנאה, רודף כבוד, שנאה, יש כל מיני תכונות, אתה יכול לדבר איתו, להסביר לו. אבל כשאדם עצוב, העצבות היא כמו נעילה מרכזית. כמו שלפעמים ברכב יש חלונות, דלתות, הכל פתוח, אבל בשלט יש כזה כפתור. אתה לוחץ עליו, פתאום אתה רואה הכל עולה, הכל ננעל, הכל נסגר, מקדימה, מאחורה. זה עצבות. נעילה מרכזית של מערכות השכל של הגוף,
קשה מאוד לדבר עם האדם. דווקא בגלל שהעצבות והדיכאון שייך לרובד שהוא מתחת השכל, צריכים להשתמש בדבר שהוא מעל השכל. לא רק בשכל עצמו, כי השכל עצמו באותה שעה יכול לא להיכנס לליבו של האדם, אבל למעלה מהשכל. מה נמצא למעלה מהשכל? זה האמונה. אמנם האמונה עצמה נובעת מהיגיון, שאדם מתבונן בבריאה, אבל מעבר להיגיון יש גם את התחושה הפנימית. וידעת היום, זו ידיעת השכל, והשבותי לבביך, כי השם הוא האלוקים. המציאות האלוקית נמצאת אצלנו משני היבטים, גם מההיבט השכלי, וגם והשבותי לבביך, ההרגשה הפנימית שבלב. לכן כשאדם נמצא בעצבות ובדיכאון, ואי אפשר לדבר איתו בצורה הגיונית, כי הוא כעת נעול, הוא לא מסוגל לשמוע שום דבר. צריכים להשתמש במה שמעל השכל, מעל ההיגיון, שזוהי האמונה שבידה כן לתת את הכוחות ואת העוצמה. כמובן שהמרפא הגדול של האדם זה הוא עצמו, שצריך לפתוח את עצמו, לקבל את הדברים, להתרומם, אבל התרופה נמצאת בעניין הזה של האמונה. אבל יש גם כמה עצות טבעיות שניתן להשתמש בהם ברגעים של עצבות, ברגעים של דיכאון, גם כלפי עצמנו, גם כלפי קרובי משפחה, חברים, סובבים. בעבר הייתה לנו כאן הרצאה על כוח הריפוי שנמצא בצבעים. כל צבע ראינו על פי מבנה הספירות את המשמעות של הצבע. כשמדובר באדם שהוא עצוב או מדוכא, השימוש בצבעים ירוק וצהוב יכול לחולל פלאות. ראיתי מאמרים פסיכולוגיים שמדברים על הצבע הכחול במה שנוגע לעצבות. זה לא כל כך מדויק. הכחול הוא צבע יותר מרגיע. אבל מה שנוגע לשמחה ולריפוי פנימי, דווקא הצבעים ירוק וצהוב. גם לכחול יש השפעה מטיבה עם אדם שנמצא בעצבות. בסך הכל זה נותן סוג של רוגע, אדם שמסתכל על גלים, מסתכל על השמיים. אבל עיקר הריפוי נמצא דווקא בירוק וצהוב. ראינו באותה הרצאה, שבמבנה של העשר ספירות, אותם צינורות שפע רוחניים שכל הבריאה מושתתת וכל השפע יורד לעולם באמצעותם, הצבע של ספירת בינה, שזוהי הספירה שממנה התחילה כל הבריאה, ראשית הבריאה בספירת בינה, הצבע שלה הוא הצבע הירוק, ולכן מסבירים המקובלים, כך כותב הרמ"ק רבי משה קורדוברו בפרדס רימונים בשער הגוונים, שבטבע כל פרי בתחילתו הוא ירוק. יש לזה הסבר גם על פי ההיגיון הפשוט, על פי הטבע, שהצבע הירוק, כשהוא עדיין בוסר, גורם שלא יקטפו את הפרי כי הוא מסתתר בין העלים. אבל כל דבר בטבע יש לו את ההסבר הפשטני, אבל יש לו את ההסבר השורשי. ההסבר השורשי, כותב הרמ"ק, תחילת הבריאה בספירת בינה שהצבע המייצג אותה הוא הצבע הירוק. לכן, הפירות בתחילתם ירוקים. אדם שרוצה להתרפא מבחינה נפשית, לחזור שוב לימי הילדות, מזה צריך לשאוב הרבה עידוד כשמדברים על ימי הילדות, כי יש ילד שנולד דיכאוני, יש ילד שנולד עצוב, הרי כולנו נולדנו כשהיינו שמחים, ילדים קטנים, צוהלים ושמחים, רבים, שרים, רוקדים, שמחים, ילדים קטנים, כולנו היינו שמחים, אלא מה, במשך החיים קרה משהו. זאת אומרת שהמצב הטבעי שלנו להיות אנשים שמחים. המצב הלא טבעי להיות עצובים או אפילו דיכאוניים במצבים מסוימים. איך חוזרים לנקודת המוצא שלנו להתחדש ולחזור לתקופה של הילדות, לתקופה של הלידה, על ידי התבוננות בצבע הירוק. כך כותב הרמ"ק, היום יש פסיכולוגים שממליצים, פסיכיאטרים, אבל על פי תורת הקבלה זה, הם יודעים מה המציאות, אבל לא יודעים את השורש המקורי, המקובלים מסבירים מה הסיבה של הדבר. כשאדם מתבונן בירוק, יוצא לחיק הטבע, רואה מרחבים ירוקים, מדשאות, עצים, הפנימיות שלו חוזרת לנקודת המוצא, כמו בזמן הלידה, כמו בזמן הילדות, חוזרים לנקודת ההתחלה, ממילא יש התחדשות פנימית, יש שמחה פנימית. דבר שני, הצבע הצהוב. הצהוב ראינו שהוא הצבע של ספירת תפארת. ימין, זה ספירת חסד, שמאל גבורה, והחזה שמחבר בין שניהם תפארת. ימין קיצוני, אדם שהוא רק חסד, רק נותן ללא גבולות, עלול להרגיש בסופו של דבר התפרקות.
אדם שהוא גבורה, דין, מגיע לך תקבל, לא מגיע, לא תקבל, הכל הולך לפי מעצורים, זה גם אדם שאין לו שמחת חיים. אדם שנותן, אדם שמעניק, מקבל שמחת חיים. אבל אדם שמרוכז רק בעצמו, עצם הדבר שהוא מרוכז בעצמו ורוצה רק ליהנות וליהנות ולשאוב מכולם לעצמו, הוא מפסיק ליהנות. כדי ליהנות צריך לתת, להעניק, זה נותן שמחה. אבל ההקצנה לחסד או לגבורה, אלה סוגי הקצנות שמאבדים את השמחה. אבל ספירת תפארת, שזו כמו החזה שמחבר, זה המיזוג בין חסד לגבורה, אברהם היה חסד, יצחק גבורה, יעקב תפארת. וממנו הקדוש ברוך הוציא את עם ישראל. הוא נקרא הבכיר שבאבות, לא מאברהם ויצחק ישירות, 12 השבטים יצאו מהבכיר שבאבות, שזה יעקב, שזו ספירת תפארת, שילוב של חסד וגבורה. הצבע של תפארת זה הצבע הצהוב. לכן הצבע הצהוב מביא הרבה שמחה לאדם. צהוב כלומר אור צהוב. לכן כל אדם יכול להרגיש על עצמו שכשהוא עצוב, אפילו היה צריך ללכת לפגישה באיזה משרד, אבל תוך כדי עבר באיזושהי שדרה של עצים ומרחבים ואור של שמש, פתאום התחושה משתנה, קורה לו משהו בפנים. הוא מקבל איזה סוג של שמחת חיים. זה לא חייב להיות בחוץ. אדם שסובל מעצבות, מדיכאון וכדומה, שידאג גם בתוך הבית, שיהיה כמה שיותר מרחבים ירוקים. הכי טוב מה שקשור לצבע המקורי, שזה אומר צמחים ירוקים, שפע של ירוק, אפשר גם לצבוע את הקירות פה ושם בירוק, לצבוע את הקירות פה ושם בצהוב. שהבית יהיה מוצף בשמש. אנשים שהם עצובים ודיכאוניים, לפעמים לא פותחים את התריסים כמה ימים. וזו טעות, אדרבה, צריך לפתוח, לעברר, להכניס את האור, להכניס את האווירה הנפלאה הזו, שזה דבר שמשפיע על האדם לטובה. דבר נוסף שידוע היום שמאוד מועיל לשחרור ולשמחה, זו פעילות גופנית. אפילו שלא הולכים עכשיו למכון כושר, אבל מרגישים סוג של עצבות, אפשר, גרים בבניין של 5 קומות, לרדת ולעלות 10 פעמים את 5 קומות האלה, מרגישים פתאום תחושה פנימית אחרת. עצם זה שהפעלנו את הגוף, התנודה הזו של הדם, של השרירים, זה דבר שמכניס לאדם את השמחת חיים. גם הם מדברים על סוגים של הפרשות מסוימות, של חומרים שיש במוח, דבר שמשנה את המצב רוח. דבר נוסף שקשור מאוד לשמחת חיים, הזכרנו כבר שכל אדם בילדותו בדרך כלל היה עם שמחת חיים, רץ, משחק עם כל החברים, כלומר זה המצב הטבעי במהלך החיים, קרה משהו שהתחלנו להיכנס לתוך עצמנו. חשוב לרשום לעצמנו, או בראש או אפילו בכתב, רשימה של מצבים משמחים שהיו לנו בעבר. שירים משמחים שאהבנו לפני 30 שנה. יכול להיות שהשירים האלה כבר קשה למצוא אותם. אבל אדם שבילדותו, בצעירותו, בנערותו, בבחורותו, אהב שירים מסוימים, יכול להיות שהוא לא שמע אותם כבר 10-15 שנה. אבל כשחוזרים לחוויות של הימים ההם, שוב שומעים את המוזיקה הזו, נזכרים במה שאז אהבנו לעשות, ושוב עושים את זה עכשיו. אפילו חלפו 20 שנה, מה לי ולזה? אני לא מדבר על משחקים של ילדים קטנים, מדבר על דברים שבאמת עשינו אותם והם עשו לנו טוב. התת ההכרה עשוי בצורה כזו, שכאשר האדם מרענן בזיכרונו את הזמנים הטובים של הימים ההם, הוא מתחבר שוב לחוויה של אותם הימים, הוא חוזר שוב לשמחת החיים שהייתה אז. זה גם עצה טובה שכדאי לקחת אותה. יש עוד עצות במאמר שכתבתי על העניין הזה, אז מי שירצה יוכל לפנות להידברות, נוכל לשלוח באימייל למי שמעוניין, אבל אנחנו רוצים להתקדם הלאה לכמה סגולות שנוגעות לעניין הזה של שמחת חיים ועצבות. אם מכירים קרוב משפחה שנמצא בסוג של דיכאון, של עצבות עמוקה, יש כמה עצות לעניין הזה. דבר אחד, לאתרוג, על פי תורת הקבלה, יש השפעה סגולית שמכניסה לאדם שמחת חיים. אדם שאוכל אתרוג, או שבישלו אותו, כמו שיש כאלה שיודעים לבשל אתרוג ולהפוך אותו כמו ריבה כזו, חתיכות של אתרוג, משרים אותם בדרך כלל 3 ימים במים, כל יום, כל 24 שעות מחליפים את המים כדי להפיג את המרירות, ואחר כך מבשלים עם סוכר או עם דבש, איך שנוהגים, וזה הופך אותו למתוק, כמה שעות משלים אותו עם סוכר, הופך להיות מתוק. זקני תימן מעידים שזו הייתה תרופה ידועה בתימן לדיכאונות ולעצבויות, היו נותנים לשתות מים מורתחים של אתרוג, אפילו של עלים של עץ האתרוג,
וזה היה משפיע לטובה. בפרט אתרוג שברכו עליו בחג הסוכות, אז הוא קיבל גם את המשמעות של הברכה. אבל אפילו לא, אתרוג רגיל, מדוע הוא מכניס שמחת חיים לאדם? מה הקשר בין אתרוג לבין שמחה? מבחינה רוחנית, המקביל של הלב שיש לנו בגוף בעולם הצומח זה האתרוג. ויש קשר בין הדברים, גם בצבעים, בכל המשמעויות, יש קשר בין זה לזה. לכן, לאתרוג יש השפעה מטיבה על הלב. הרגשות של האדם, העצבות, כשאדם מרגיש עצבות, זה סוג של קיבוץ הלב. הוא מרגיש לא טוב בלב, הרוח נמצאת בלב והיא אחראית על הרגשות. האתרוג שבעולם הטבע מקביל ללב, מסבירים המקובלים, יש לו השפעה טובה, כאשר האדם אוכל ממנו במה שנוגע לעצבות ולשמחת חיים, או לדיכאון. דבר נוסף שיש בו השפעה טובה על שמחת חיים נגד עצבות ונגד דיכאון, זו סעודת מלווה מלכה. כידוע בשבת יש לנו שלוש סעודות. ליל שבת, שבת בבוקר ומוצאי שבת. יש מצווה מהתורה בעשרת הדיברות כתוב, זכור את יום השבת לקדשו. מה זה זכור? לא לזכור בשכל, כוונה הזכר. הזכר את יום השבת על ידי שתקדש אותו במילים. זה הקידוש שעושים בליל שבת, לוקחים יין, מברכים את הקידוש, מצווה מהתורה. אדם מקדש על היין כמו שקיים מצוות ברית מילה, אחת ממצוות עשה. מוצאי שבת עושים הבדלה, זה גם מהתורה. בבוקר חכמים תקנו לקדש על היין לאחר שחוזרים מהתפילה מבית הכנסת, זה כבר תקנת חכמים. על מדין תורה יש את הקידוש של ליל שבת וקידוש ההבדלה של מוצאי שבת. בכל סעודה משלושת הסעודות האלה יש לנו קידוש בליל שבת עם סעודה, קידוש בבוקר עם סעודה, סעודה שלישית בלי קידוש, שזה יום שבת אחר הצהריים, יש מצווה לאכול לפחות פירות, עדיף יותר לחם, אבל אם לא, אז עוגות, אם לא עוגות לפחות פירות, אבל לקיים מצוות סעודה שלישית. מוצאי שבת לאחר ההבדלה, יש סעודה רביעית שנקראת סעודת מלווה מלכה. מה זה מלווה מלכה? הרי השבת היא בבחינת המלכה. השבת היא ספירת מלכות, גם האישה, יש לנו שתי מלכות ביהדות, הראיה היהודיה שורשה בספירת מלכות, והשבת גם היא שבת המלכה. לכן גם בשתי אלה תמון שורש הברכה בכסף. אדם שמכבד את אשתו זוכה לברכה בכסף. אדם שמכבד את השבת על ידי הלכות שבת ועל ידי אכילה טובה, שתייה טובה, בגדים יפים, פאר של שבת, גם הוא זוכה לפרנסה. כי שני אלה שורשם בספירת מלכות, שגם שם זה שורש הפרנסה. בליל שבת אנחנו מקבלים את המלכה. איך מקבלים אותה? יש הרבה שרואים בבית הכנסת, שבלכה דודי, שרים ביחד את לכה דודי, מסתובבים לאחור ואפילו מפנים את הגב להיכל. והרבה לא מבינים למה. מה קרה שפעם היחידה במשך השבוע שמפנים את הגב להיכל, מסתכלים לכיוון השני. אבל בדרך כלל ההיכל הוא בצד מזרח. הצד השני מערב. באיזה צד השמש שוקעת? בצד מערב, נכון? מערב מלשון ערב, כי בערב כשמחשיך הכל מתערבב בעיניים. בוקר מלשון ביקורת, שיש סדר, יש אור. אז השמש שוקעת במערב. בזמן השקיעה נכנסת השבת, נכון? יום שבת, מתי הוא מתחיל? בשקיעת השמש. זה כמו שהמלכה, מאיפה היא נכנסת, מאיפה היא באה לעולם? מצד מערב. אז אנחנו מסתובבים לכיוון הזה ואומרים לה, בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה. כלומר, בשעה הזו אנחנו מקבלים את פני השבת. אז לבטא את העניין הזה, זה עניין רוחני, שבת עצמה עניין רוחני. אנחנו רוצים להרגיש את זה. לכן מסתובבים ואומרים בואי קלה, בואי קלה, לקבל את השבת. מוצאי שבת עושים הבדלה. לאחר ההבדלה, טוב לעשות סעודה, שזוהי סעודת מלווה מלכה. מלווים את המלכה בצאתה. היא עכשיו יוצאת, אנחנו מוסיפים קצת מחול על הקודש, ממתינים קצת אחרי שבת, ועושים את הסעודה הזו של מלווה מלכה. הרבה סגולות יש בסעודה שנקראת מלווה מלכה, היא נקראת סעודת דוד המלך. שלושת הסעודות הראשונות, אברהם, יצחק, יעקב. הסעודה הרביעית של מוצאי שבת, סעודת דוד המלך, יש בה הרבה סגולות. אחת הסגולות, להכניס לאדם שמחת חיים ולבטל ממנו עצבות ודיכאון. טוב לומר, בזמן הסעודה, לאחר שקצת התחילו לאכול, דה היא סעודתה דה דוד מלכה. כך בלשון הזוהר, דה היא, זוהי,
סעודתה דוד מלכה, הסעודה של דוד המלך. מי שלא יודע לומר בארמית, יאמר אפילו בעברית. זוהי הסעודה של דוד המלך. מי שרוצה עוד יותר שמחת חיים, טוב שגם ישתה קצת מים חמים בסעודה הזאת מלווה מלכה, מים חמים אפילו רבע כוס, ויאמר, חמין במוצאי שבת מלוגמה. מה זה מלוגמה? בלשון הזוהר, רפואה. חמין במוצאי שבת מלוגמה, גם זה דבר שיש בו השפעה מבחינת ההיבט הרוחני של הבריאה על האדם. והעניין השלישי, שני פרקי תהילים שיש בהם סגולה גדולה לשמחת חיים ולצאת מעצבות ומדיכאונות. אנחנו נלמד את אחד מהם. הפרק האחד הוא פרק קוף ב' בתהילים, והפרק השני פרק למד בתהילים. אבל אף על פי שבתהילים הסדר הוא קודם למד ואחר כך קוף ב', אבל אדם שקורא את הפרקים האלה לצורך שמחה ויציאה מעצבות, מדיכאון, אז דווקא הסדר ההפוך. קודם קוף ב', שזה מזמור תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. שם קודם כל האדם שופך את ליבו לפני השם על מה שהוא עובר, מבטא את הכאב הגדול שלו. היום אפילו פסיכולוגים ופסיכיאטרים ממליצים גם לאדם שלא מאמין באלוקים, שאם הוא סובל מדיכאון שיתפלל לאלוקים. הם טוענים שזה פלא עד כמה זה מועיל לאדם. זה נראה מוזר שפסיכיאטר, אתה לא מאמין אבל תתפלל אליו, זה יעזור לך. אבל אנחנו כולנו ברוך השם מאמינים, וודאי שכוח התפילה הוא הרבה יותר חזק במצב כזה. כאן בתהילים בכלל יש מעלה גדולה בקריאת תהילים, כל אדם שקורא פרקי תהילים מרגיש לעיתים שהוא מתחבר למילים של דוד המלך, כאילו שהוא בעצמו חיבר את המילים. מרגיש זה ממש מדבר אליי, כאילו אני כתבתי את המילים האלה. זה הגדולה של דוד המלך שכתב ברוח הקודש את ספר התהילים. אנחנו נלמד ביחד את תהילים פרק למד, לא נספיק גם את קוף ב', אז אנחנו לפחות נטעם משהו, פרק למד, שזה הפרק שלאחר הכאב שמובע בתפילה לעני כי יעטוף, קוראים את מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, שזה סוג של ביטוי של הודעה וחיבור לקדוש ברוך הוא, דבר שגם הוא מסייע לאדם. בואו נלמד ביחד את המזמור הזה, כי כידוע כשקוראים תהילים וגם מבינים מה אומרים, יש לזה משקל הרבה יותר גבוה. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הפסוק הזה מיד מעורר שאלה גדולה, הרי דוד המלך לא בנה את בית המקדש, אז על איזה חנוכת הבית הוא מדבר? לפי פשט הדברים, דוד המלך הכין מראש מזמור תהילים, כדי שבזמן ששלמה המלך בנו יבנה את בית המקדש, ויערכו את חנוכת הבית, אז יקראו את המזמור הזה. כמו שהוא חיבר את שיר המעלות, שכשבית המקדש ייבנה והלוויים יעמדו על המעלות, על המדרגות של בית המקדש, היו 15 מדרגות, ישוררו את המזמורים האלה. אבל המלבים כותב כאן ברובד היותר פנימי, גוף האדם נקרא בשם בית. בכמה מקומות בתנ״ך גוף האדם נקרא בשם בית. כי הוא משמש כמשכן לנשמה. הנשמה שוכנת בתוך הבית החומרי שנקרא בשם גוף. וכאשר דוד המלך עבר צרות, עבר סבל בחיים, אחיו רדפו אותו, שאול ביקש להורגו, עבר סבל מר בחיים, והנה כעת נחלץ מהכל ויצא מצרה לרווחה, הפך להיות מלך ישראל. התרפא מחוליו, אז הוא אומר, מזמור שיר, חנוכת הבית לדוד, כלומר שאני מודה על כך שסוף סוף הגעתי למנוחה ואל הנחלה וגופי בריא ושלם והגעתי למקום טוב. ארוממך אדוני כי דיליתני, ולא שימחת אויביי לי. ארוממך מלשון הגבהה, כלומר בדיבור, ריבונו של עולם, אני רוצה לרומם אותך בפי. למה? כי דיליתני. מה זה דליה? הרמה. אתה הוצאת אותי מתוך הבור, כמו שדולים מים מתוך הבור על ידי הדלי. אתה הוצאת אותי מתוך הבור שהייתי בתוכו. ולא שימחת אויביי לי. לא נתת לאויביי שציפו לראות בנפילתי, לא נתת להם לשמוח. וכשקוראים אנחנו את המזמור הזה, צריכים לכוון לא רק על האויב הפיזי שיש לאדם בחיים לפעמים, אלא על היצר הרע, על האויב הרוחני שרוצה לראות אותנו בעצבות ובדיכאון. המקובלים אומרים שלעיתים היצר מפיל את האדם בחטא, לא בשביל החטא, זה פחות חשוב לו. יותר חשוב לו הדיכאון והעצבות שהוא יכניס אותו לאחר החטא. ואז הוא יראה לו, אתה רואה שאתה לא שווה כלום ואתה לא מסוגל, העיקר תהיה בעצבות, אני נועל אותך לחלוטין. לכן גם אדם שנכשל במשהו,
הוא צריך אחר כך לכעוס על עצמו, למה עשיתי את זה? אבל לא להיכנס לעצבות ולדיכאון ולתחושה של חוסר מסוגלות, כמו שהזכרנו קודם, שאם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. על היצר הרע כתוב, לפתח חטאת רובץ. מה זה לפתח? לפתח הרחם, רק האדם נולד, כבר היצר ממתין לו שם. ואליך תשוקתו, הוא רוצה להפיל אותך, הוא משתוקה כל החיים להפיל אותך. אבל הקדוש ברוך הוא מבטיח, ואתה תמשול בו. המילים האלה, ואתה תמשול בו, צריכות להעניק המון כוח, המון עוצמה, לא רק בניסיונות של חיי היום-יום, אלא גם בזמנים של עצבות ודיכאון. כי הבעיה הכי גדולה בדיכאון, שאדם מרגיש, אני לא שולט בעצמי, אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני נמצא בניסיון שהוא מעבר לכוחות. אבל, ואתה תמשול בו, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, נתתי לך כוחות, אתה יכול להיחלץ מכל מצב שאתה נמצא בו, אתה יכול להתרומם, אתה יכול להקרין שמחת חיים אפילו לכל הסביבה כולה, אתה תרים את האחרים. צריך בתקופה הקשה לקחת את העצות שהזכרנו קודם, גם להיות בחברה של אנשים שמחים. יש מצב שאדם דיכאוני, כל מי שהוא פוגש הוא רק מספר לו דברים עצובים, ואז כולם מתרחקים ממנו, ואז הוא נהיה עוד יותר מדוכא. צריך להיות בחוכמה לדעת מה לספר. ולא שמחת אויבי לי, זה מתייחס גם לאויב הגשמי, גם לאויב הרוחני. הרמת אותי, הוצאת אותי מהמצוקה, ולא נתת לאויבים שישמחו. אדוני אלוהי, שיבעתי אליך ותרפאני. שבעה זוהי תפילה שבאה מתוך מצוקה גדולה. זה נקרא משווע לאלוקים. אומר, אני הייתי במצב גרוע מאוד, שיבעתי אליך ותרפאני. אדוני העלית מן שאול נפשי. חייתני מיורדי בור. שאול, בור, זה הקבר. אני הרגשתי כבר שאני נמצא בתוך הקבר, ואתה העלית מן שאול נפשי. גם עם מצוקה כזו, שאדם מרגיש זו, אני כבר קבור, אין לי שום לחלוכית של חיות. גם משם, הקדוש ברוך הוא מחלץ את האדם, העלית מן שאול נפשי, חייתני מיורדי בור, החיית אותי שאני לא אכנס לתוך הבור הזה, שנקרא קבר. וכאן דוד המלך פונה לסובבים ואומר, זמרו לאדוני חסידיו, והודו לזכר קודשו. כלומר, כל חסידיו, כל אוהבי השם, תזמרו, תראו איזו גדולה, כמה כוחות הוא נתן שאדם יכול להיחלץ עם עשיית הדשמיה מכל צרה, מכל מצוקה. והודו, כלומר, תודו, תשבחו, תאמרו תודה, לזכר קודשו. זכר קודשו זה הזכרת שם קודשו. כלומר, תודו לשמו. כי רגע באפו חיים ברצונו. בערב ילין בכי ולבוקר עינה. אפו כעסו, כמו וחרף השם. רגע באפו. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לייסר אדם, צריך לדעת שהאיסורים האלה לא יימשכו כל החיים. אם האדם יתפוס את עצמו בידיים, יתקן מה שצריך לתקן, יחלץ מתוך המצוקה הזאת, הוא יכול לצאת ממצוקה לרווחה, ואז הוא יראה שכל הצרות היו זמן מועט. רגע באפו. כעסו של הקדוש ברוך הוא רגע, אבל בסך הכל חיים ברצונו. הוא רוצה שהאדם יחיה, בשמו ברא את האדם. רוצה שיחיה ושיהיה לו טוב בחיים, ואת זה צריך לדעת מראש. אפילו איוב, כמה סבל איוב. עד שאשתו אומרת לו, ברך אלוהים ומות. איוב כבר לא יכל לסבול יותר. ואשתו אומרת לו, ברך זה בלשון עדינה, הכוונה הפוך. היא אמרה לו, תקלל. תגיד דיבורי כללה כלפי אלוקים, וכך הוא ייקח לך, וזהו, מה אתה צריך את כל הסבל הזה? ואיוב נוזף בה. הוא אומר לה, כאחת הנבלות תדברי. וכי רק מה שהקדוש ברוך הוא נותן טוב ניקח, מה שנראה רע לא ניקח, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, גדולתו של איוב שלא התייאש. ובאמת בסופו של דבר, כמו שמסופר שם, אחרי שעבר את התיקון שלו, הרי כתוב, המקובלים מסבירים שאיוב סבל כי הוא היה גלגול של תרח, שהיה עובד עבודה זרה ומחתי את הרבים, אז היה צריך תקופה של איסורים כדי להתנקות מהחטא הזה של העבודה זרה. אחרי שהתנקה, שוב חזר לגדולתו, חזר למעמדו. כמה צריך תמיד כשאדם נמצא במצוקה, לעודד אותו, לא לייאש אותו. לא לומר לו, תעשה לעצמך ותמות. איזה מין דיבורים, לפעמים היום אפילו רופאים עושים טעות, שמייאשים את החולה. אומרים לו שנשארו לו רק חודש ימים לחיות. רק חודש, מזה לבד יכול למות. רק מהפחד שאמרו לו שיש לו חודש. זו טעות. מנקודת מבט יהודית, את החולה צריך לעודד ולתמוך. לומר לו, הרבה היו במצבך, וברוך השם, היום הם בריאים ושלמים. והקדוש ברוך הוא, שברא את כל העולם, יכול לרפא אותך בשניות. ויש עדויות שאנשים נרפאו. אל תתייחס למה שאמרו לך הרופאים. המשפחה,
כן צריכה לדעת אם המצב חמור. לכתחילה, החולה עצמו לא צריך לדעת שמצבו חמור. המשפחה כן צריכה לדעת, בלי לגלות לו, כדי שאם צריכים, למשל, ניתוח בחול, אז שידאגו לו. תהילים, תפילות, שידעו שצריכים עכשיו להרבות בתפילות, לפתוח שערי שמיים, הם כן צריכים לדעת. אבל הוא עצמו, גם אם הוא שמע משהו מהרופא, אמר, אבל שמעתי שהרופא אמר ש... לא, אתה לא הבנת טוב. הכל בסדר. צריכים לעודד אותו, לתמוך בו. יש רופאים חושבים מצד האמת, כך צריך... אמנם זה מחלוקת בעולם הרפואה, יש רופאים שטוענים שצריך לומר לו את האמת, יש רופאים שאומרים שלא לומר. מסופר שפרופסור אחד ישב מול כיתה של סטודנטים ולימד אותם ענייני רפואה, וכשהגיעו לקטע הזה, האם לספר או לא לספר, אמר להם שלא צריכים לספר את המצב החמור של החולה כדי לא לייאש אותו. זה מסוכן עבורו. היה שם סטודנט אחד שהתווכח איתו. צעיר, מה פתאום? צריך להגיד את האמת, והאמת מעל הכל, וככה... כמה שהפרופסור מנסה להסביר לו, שום דבר לא עזר, והנה הפרופסור זעם עליו כעס גדול, ואמר לו, אם זו עמדתך, אני מודיע לך שאתה מושעה מהלימודים, אתה לא ראוי להיות רופא. הסטודנט הרגיש כאילו התקרה נפלה לו על הראש. אומר לו, מה פירוש? אני 5 שנים לומד, משקיע כסף. אומר לו, אתה לא ראוי וזה לא יעזור לך שום דבר. כמה שהוא מנסה לשכנע אותו, אומר לו, צא מהכיתה, חבל לך על כל דקה, לך למשרד, תודיע שה... קם ממקומו ברגליים כושלות, ניגש לדלת, מיואש, ואז הפרופסור קרא לו, אמר לו, שב במקום. רציתי שתחוש על בשרך משהו ממה שמרגיש חולה שהרופא אומר לו, אתה עומד למות. איך הרגשת עכשיו? אז תדע שזה לא מתחיל להשתוות למה שאותו אדם מרגיש כשפתאום אומרים לו. יש אדם עומד מהצד ומדבר, אבל צריך להיכנס לראש של השני, להבין מה השני חש, מה השני מרגיש. נמשיך הלאה. זמרו לאדוני חסידה והודו לזכר קודשו, כי רגע באפו חיים ברצונו. בערב ילין בכי ולבוקר אינה. הערב מסמל את הזמן הקשה, את הזמן של החושך. אז בזמן הזה באמת ילין בכי, האדם הולך לישון כשהוא בוכה. אבל תדע שעוד יבואו זמנים טובים ולבוקר רינה. עוד יבוא זמן שהיום יאיר, החיים יאירו והכל יהיה טוב. אומר דוד, ואני אמרתי בשלוי, בל אמות לעולם. בתקופה שהייתי בשלווה ולא היו לי צרות, הייתי בטוח שאני לא אתמוטט לעולם. מין תחושה כזו של אני קובע ואני אעשה, כך לפעמים בן אדם מרגיש בחיים, של כוחי ועוצם ידי, ומי יכול להפיל אותי מהמעמד שלי, אני מסודר. אני אמרתי בשלווי, בתקופת השלווה, בא לאמות לעולם, אני אף פעם לא אתמוטט. אבל הוא אומר, היום אני יודע שזה לא כך. אדוני, ברצונך העמדת להררי עוז. הסתרת פניך, הייתי נבהל. הוא אומר, כשאתה רוצה, אז אתה יכול להעמיד את ההר, הוא מתכוון לגוף האדם שמתנסה, מה זה עוז? עוז זה כוח. ברצונך העמדת להררי, את ההר שלי העמדת אותו בעוצמה, עוז זה כוח. אבל הסתרת פניך, רק סובבת את הפנים בלי לתת לי את האור שלך, הייתי נבהל. פתאום אני מגלה שאני מתמוטט לחלוטין, אני חייב אותך תמיד איתי. אליך אדוני יקרא, ואל אדוני יתחנן. מבצע בדמי ברידתי אל שחת. היודך אפר, היגיד עמיתך. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא ומתחנן, מבצע בדמי. דמי יש לזה שתי משמעויות, גם מלשון דם, ככה חלק מהמפרשים מסבירים, גם מלשון אדם שהוא דומם, אדם שהוא שותק. כלומר, מה יצא לך מזה שאני אמות? ברידתי אל שחת. היודך אפר, היודך, מילה שמחולקת לשלושה. האם יודע לך? האם יודע לך אפר? היגיד עמיתך? האם הוא יגיד, יספר את עמיתתך, את גדולתך, יפרסם אותך בעולם? שמע אדוני וחונני. כלומר, תן לי חנינה. אדוני, היה עוזר לי. הפכת מספדי למחול לי. פיתחת שקי ותעזרני שמחה. הפכת מספדי למחול לי. כמו אדם שמת, נאספו כולם להספיד אותו, פתאום רואים שהמת זז, קם לתחייה, מתחיל לרקוד. ככה הוא אומר, הפכת מספדי, את המספד שכולם נאספו כבר להספיד אותי, שאני גמור, אבל למחול לי. התחלתי לרקוד ולשמוח. פיתחת שקי, כמו אדם שגופו העליון ללא בגדים מרוב שהוא עני, והחלק התחתון של גופו קשור עם שק. אתה פתחת את השק מעליי, ותעזרני שמחה. דווקא קשרת אותי במלשון אזור, בלבוש של שמחה. למען יזמרך חבוד ולא ידום,
כבוד זה כינוי לנשמה. הנשמה נקראת בשם כבוד. ולא ידום. אדוני אלוהי לעולם עודקה. השם אלוקי כל חיי, אני מודה לך על כל הטוב שאתה נתת לי. שני המזמורים האלה, מזמור תפילה לעני כי יעטוף פרק קב, שזה מדבר על זמני המצוקה והכאב, ולפני השם ישפוך שיחו, והמזמור הזה שקראנו כעת, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, הרוממך השם כדיליטני, יחד נותנים מענה של מנוחת הנפש לאדם, גם מבחינה סגולית, וגם מבחינת תוכן המילים, כאשר קוראים אותם, מתחברים עליהם, מבינים אותם. נסיים בעוד עניין אחד, מצוי מאוד שאנשים נכנסים לסוג של עצבות ודכדוך, כי מרגישים שדיברו עליהם. והוא רוצה להרגיש שכולם יעריכו וייקרו, אבל מדברים עליו בעבודה, שכנים, לפעמים זה דמיון, לפעמים אמיתי. אבל אם יותר מדי דשים בעניין הזה, עלולים להתכווץ בתוך עצמנו עד כדי נעילה מרכזית, בפרט אם באמת הוא יודע שמדברים עליו ודברים שהוא בסדר, אבל מרחלים ומדברים. איך מתמודדים עם מצב כזה? א', כל אדם צריך לחנך את עצמו ואת ילדיו. מי שקובע אם אני בסדר או לא, זה רק הקדוש ברוך הוא. כלומר, לא מעניין אותי אם אנשים מדברים כך או אחרת. אם אני לא בסדר כלפי אלוקים, אז אני אתקן את עצמי. אם באמת אני התנהלתי שלא כראוי, אז יש לי אפשרות של תשובה, להתחרט על העבר, לתקן, פגעתי במישהו, אני אתנצל. אבל אם כלפי אלוקים אני בסדר, זה לא קל להגיד את זה. להגיד קל, לא קל לחיות את זה. אבל צריכים להרגיל את עצמנו שהמדד בחיים זה איך הקדוש ברוך הוא מסתכל עליי. ואם מבחינתו, אני יודע שעל פי התורה שהוא נתן אני בסדר, רק אנשים מתוך קנאה, מתוך צרות עין, מתוך שיקולים של אגואיסטיות, כי מרגישים שלקחתי לו את המקום בעבודה, כל מיני שיקולים כאלה, מדברים, צריך לומר לעצמנו, זה לא מעניין אותי, לא צריך לקחת את זה ללב, לא צריך להתעצב מזה. אפילו כששומעים משפט שהוא נשמע מאוד פוגעני, יש את העניין של לדון לכף זכות, שלעיתים כשמבררים מה באמת נאמר שם, מתברר שהתכוונו בכלל לדברים אחרים. יש המון סיפורים ועדויות, עד כמה אנשים נפגעו ונכנסו לקצרים וסכסוכים, וכשבחנו ובדקו ממה הכל התחיל, ממשפט שהיא בכלל התכוונה למשהו אחר, והיא הבינה משהו אחר. היא שמעה את המילים, אבל היא בכלל לא התכוונה לזה. אף על פי שלאותה מילים ממש, כל בחומר שלפעמים לא שומעים מילים מדויקות. היה מעשה אשתו של הרב חיים קנייבסקי, הרבנית בת שבע קנייבסקי, חיברו עליה הרבה ספרים מאז שנפטרה, הייתה צדקת גדולה, בעלת חסד עצום. כשהיו באות אלה אנשים, הייתה בקיאה גם בהרבה בתרופות וסגולות אמיתיות, יש להם סגולות שהן סתם המצאות, אבל היא הייתה בקיאה בדברים אמיתיים, ששורשם מיוסד אצל חכמי ישראל. לפעמים, העובר נמצא במצב הפוך בבטן, וכשמתקרבים ללידה, יש צורה, הוא צריך להיות עם הראש כלפי מטה, כדי שיצא בצורה יותר בריאה, יותר חלקה. כשהפוך, אפשר, אבל קשה יותר. אז יש כמה סגולות בעניין הזה, איך לגרום להיפוך של העובר. כשהוא באים אליה, היא הייתה רגילה לומר, תבדקו בבית אם יש לכם ספרי קודש הפוכים, אם יש, תיישרו אותם. נבדוק בספרייה אם יש, ונשים מעידות שזה פלא. היו הופכות, העובר מתהפך גם. באה אליה אישה אחת, אמרה לה שהעובר הפוך, אז היא אמרה לה אותו דבר, תבדקי. אחרי יומיים היא באה אליה כולה צוהלת. אומרת לה, הרבנית, זה עבד נפלא. הפכתי את כל הסירים בבית, גם של פסח. היא הפכה את הכל. היא אומרת, זה עבד, העובר התהפך. היא אמרה ספרים והיא שמעה סירים. אבל זה עבד, כנראה כשיש אמונת חכמים, אז זה עובד אפילו כשלא עושים את הסגולה כמו שצריך. לפעמים אתה שומע מילה ובאמת התכוונו למשהו אחר לחלוטין. כך צריך להיזהר, לא מכל דבר להיפגע ולעשות מזה עניין, אלא יותר להתרגל לדון לקו זכות, כך חיים חיים הרבה יותר טובים, מאושרים ורגועים. נסיים בברכה לכל הציבור, גם כאן, גם המאזינים כעת בשידור החי, בבית, בדרכים, שהקדוש ברוך הוא יברך את כולם לשמחת חיים תמידית, שהשם יברך את כל עם ישראל, גם בשלום, גם בשמחה, בריאות, שלום בית, אמן ואמן. מה דעתך על ההרצאה? הרצאה מדהימה, אני גרופי של הרב כבר 10 שנים כמעט, כל פעם אני מחפש איפה הוא נמצא, וזכינו שיש שיעור קבוע שנמצא פה. זחמצן, ממליצה לכולם בחום. כל פעם שאני מגיע אני באמת נהנה לשמוע את הדברים שלו, כל פעם הוא מחדש דברים. הוא מואר כולו והוא עושה טוב על הלב להרבה יהודים ואנשים. אשרי עם ישראל שזכו ברב כזה, אין לי מה להוסיף יותר מזה.